בשבוע שעבר, אני מבקשת שקט. בשבוע שעבר דיברנו על עקומת הביקוש, ובעצם הדבר שניסיתי במידה רבה להדגיש, זה מושג שלא הגדרתי אותו, ואני רוצה עכשיו להגדיר אותו. זה מושג שאנחנו מכנים אותו ceteris paribus. יש שקט, אז תשמעו. ceteris paribus זה ביטוי לטיני שאומר אם שאר התנאים שווים. אם תזכרו מה היה הניתוח שלנו בשבוע שעבר, מה הוא אמר? הוא אמר, אנחנו יודעים שהכמות המבוקשת תלויה בכל מיני גורמים. בואו נניח שכל התנאים שווים, פרט לגורם אחד שמשתנה. הגורם הראשון ששינינו אותו היה גורם מחיר המוצר, אחר כך שינינו את ההכנסה, את מחיר מוצרים אחרים. כל פעם השתמשנו בהנחה שאר התנאים שווים, וגורם אחד בלבד משתנה. וההנחה הזו היא הנחה שתוביל אותנו במהלך כל הסמסטר, אנחנו כל פעם תמיד ננקוט בגישה הזו. נניח שהרבה מאוד גורמים נשארים הרבה מאוד משתנים נשארים קבועים, כלומר שאר התנאים הם שווים, ומשתנה רק גורם אחד. אז הנושא הזה חייבים כל הזמן לזכור אותו, ואנחנו לאורו נסתכל עכשיו גם על עקומת ההיצע, שבסוף השיעור רק התחלנו להגדיר אותו, ואנחנו רוצים עכשיו לראות קצת יותר מה אנחנו יודעים לגבי עקומת ההיצע. עקומת ההיצע, אנחנו עדיין מדברים על יצרן אחד בודד. לגבי היצרן האחד הבודד, אמרנו, אנחנו יכולים לבוא ולבדוק מה הם אותם משתנים שהם משפיעים בקבלת ההחלטות על הכמות המיוצרת. כמות המיוצרת היא גם הכמות המוצעת. אז אמרנו שהכמות המוצעת, שסימנו אותה בתור QN, היא פונקציה של מחיר המוצר, של מחיר התשומות ושל הטכנולוגיה. כפי שמקובל עלינו, אנחנו מניחים שאר התנאים שווים. שאר התנאים שווים במקרה הזה, לפחות אם אנחנו רוצים לגזור את עקומת ההיצע, זו ההנחה שמחיר התשומות והטכנולוגיה הם שווים, הם קבועים, ללא שינוי. הדבר היחיד שמשתנה זה מחיר המוצר, ומתוך השינוי הזה באנו ואמרנו, אם כאן אנחנו נצייר את מחיר המוצר, וכאן נצייר את כמותו, באופן כללי נקבל עקומה עולה, ואנחנו נסמן את העקומה הזו ב-S, ואת כל הדברים האלה כבר ראינו, זה ה-supply, או עקומת ההיצע. עכשיו אנחנו רוצים לשנות אחד מהפרמטרים שלנו. שוב, באותה גישה שמקובלת עלינו, מה שאנחנו בעצם שואלים הוא, מה תהיה QX? אם מתקיים שהמחיר הוא נתון, משתנה מחיר התשומות והטכנולוגיה היא נתונה. נא לשים לב, אני שיניתי את הגורמים שהם קבועים, ועכשיו הגורמים הקבועים הם מחיר המוצר והטכנולוגיה, ואנחנו רוצים לבוא ולראות איך שינוי במחיר התשומות ישנה לנו את הכמות המוצעת. אז בעצם, ובאופן דומה למה שעשינו לפני שבוע, אנחנו אומרים, כן, ידוע לנו מהו מחיר המוצר, הוא נתון לנו. והשאלה, מה קורה כאשר מחיר התשומות עולה, מה קורה לכמות? האם נייצר יותר או נייצר פחות? עכשיו, אנחנו מדברים על עלייה, למשל בשכר עבודה, כי זו אחת התשומות, או עלייה במחיר המכונות, או עלייה במחיר הקרקע או במחיר המים, כל אלה הן תשומות בתהליך הייצור, ומה שמעניין אותנו, כאשר מחיר התשומה עולה, מה קורה לכמות המיוצרת, ופה נאמר שהתזוזה היא שמאלה. אז כלומר, עברנו במחיר הנתון מנקודה שתיארה לנו את הכמות המיוצרת לנקודה חדשה שמתארת לנו כמות קטנה יותר.
ותהליך דומה קיים גם במחיר אחר של המוצר, שאני מזמנת אותו בפי עם שני פי גגיים. שוב, תזוזה שמאלה ומחיר גבוה יותר, שוב תזוזה שמאלה, ואם אני אבוא ואני אחבר, אני אקבל איזושהי עקומת היצע חדשה. כל העקומה זזה שמאלה. במיוחד במקרה הזה לא עשיתי תזוזה במקביל, כי כפי שאמרתי לפני שבוע, שתזוזה במקביל תלויה בפונקציה שאנחנו מדברים עליה, אז שיהיה ברור שזה לא מחויב שהתזוזה תהיה במקביל. אינטואיטיבית לי לפחות, הרבה יותר קל לחשוב על זה לא במונחים האלה, שזה יהיה נכון תיאורטית, אלא הרבה יותר, לי יותר קל לחשוב באופן הבא. נסתכל על, שוב על התלות הזו בין כמות למחיר. ובעיניי לפחות, הרבה יותר קל לי לחשוב כאילו הכמות קבועה, ואני אשאלת את עצמי, האם היצרן שמחיר העבודה שלו יתייקר, האם הוא ירצה למכור את הכמות הזו במחיר שבה הוא מחר קודם, במחיר גבוה יותר או מחיר נמוך יותר? נא לשים לב, לפחות אחת התשומות שלו היא עכשיו תשומה יקרה יותר, וברור שלייצור כמות נתונה הוא זקוק עדיין לאותו מספר עובדים, לאותה כמות מים, קרקע וכן הלאה, אבל בגלל שמחיר העבודה עלה, האם הוא יהיה מוכן למכור את הכמות הזו באותו מחיר או הוא ירצה עכשיו יותר? די הגיוני שהוא ירצה עבור הכמות הזו מחיר גבוה יותר, ומה שנראה, שוב את התזוזה הזו, כאן נקרא לה אולי למעלה ולא שמאלה, אבל בעצם זה מתורגם בדיוק לאותם מושגים. אז מה שאנחנו מקבלים, בכל כמות וכמות יש את התזוזה הזו כלפי מעלה, ואם נחבר, קיבלנו אמנם את העקומה שהיא גבוהה יותר. כן, שאלה. למה כשהמחיר, לא, כשהמחיר עולה מייצרים יותר? אוקיי, כדי, אז אולי אני אחזור שוב על השאלה. השאלה למה כשהמחיר עולה מייצרים יותר? כדי להבין את זה, אנחנו, הנושא הבא שאנחנו ניכנס אליו כבר ביום רביעי, זה למה באמת זו צורת עקומת ההיצע. אני מודה שהנושא הזה של עקומת ביקוש הוא נורא אינטואיטיבי לכולם. שאומנם כשהמחיר עולה, אנחנו רוצים לקנות פחות. עקומת ההיצע זה פחות אינטואיטיבי לחלק מהאנשים. אז אנחנו נגזור את זה ונבין את זה. בחלקו לפחות, מה שכולנו... לא, העניין הוא תמיד רוצה להרוויח. אז דווקא למה משיקולים של מקסימום רווח, במחיר גבוה יותר הוא מייצר יותר ולא פחות כפי שהיה ניתן. אבל אני אומרת, בואו ניכנס לזה תוך שבוע, שבועיים. יש לומר על זה שהניסיון שלנו בשוק היום הוא כאילו אם אנחנו מסתכלים נגיד על שוק המחשבים, מה שמייצרים יותר, המחירים גם יורדים. זה איפשהו, אני משוכנעת, סמוי במחשבה. אבל אני חושבת שאנחנו נבין את זה היטב תוך שבוע, שבועיים. אז בוא נמתין. עוד שאלות? טוב, כמובן ששינוי אחר בעקומה יכול להיגרם משינוי, לא של המחיר התשומות, אלא המחיר של הטכנולוגיה. ותחשבו על כך שטכנולוגיית הייצור נעשית יעילה יותר. טכנולוגיית הייצור יעילה יותר, מה שזה אומר שאת אותה כמות אנחנו מייצרים עכשיו בפחות תשומות. אנחנו למשל זקוקים לפחות עובדים כדי לייצר כמות נתונה. אם אנחנו זקוקים לפחות עובדים, ככל הנראה, נהיה מוכנים למכור את הכמות הזו במחיר נמוך יותר, ולכן מה שנראה זה דווקא במקרה הזה ירידה של העקומה או תזוזה ימינה של העקומה. אז כפי שאנחנו דיברנו על הקביעה, על התלות הזו בין כמות לבין כמה גורמים, אנחנו יכולים לראות שעל ידי הסתכלות כל פעם מנקודת מבט אחרת, אנחנו מקבלים תזוזות שונות של עקומת ההיצע. כן. כן, כמה הוא מייצר ולכן כמה הוא מציע.
כרגע ההסתכלות שלנו הייתה על היצרן הבודד. נקודת ההתחלה שלנו, יצרן אחד בודד, תכף נהפוך את זה להיצה של שוק. טוב, אז באמת הדבר שאנחנו רוצים לעבור אליו, זה לעבור מהצרכן הבודד והיצרן הבודד אל השוק, וזה כדי שנוכל לבוא ולדבר על שיווי משקל בשוק. כי בינתיים, מה זה שוק? צריך לזכור שהמטרה העיקרית של הוויכוח, של הניתוח הנוכחי שלנו, זה לענות לשאלה מה וכמה לייצר. בעצם אמרנו יש שלוש שאלות יסוד, וזו השאלה הראשונה. האם בכלל כדאי לייצר את המוצר? האם זהו מוצר שמישהו רוצה לקנות אותו? כי מה שאנחנו נקבל, שהכמות בשיווי משקל היא אפס, זה ייתן לנו תשובה לשאלה מה וכמה לייצר. זה יאמר לא לייצר. אם נקבל שיש כמות חיובית, כמובן התשובה היא כן לייצר. אז אנחנו רוצים עכשיו לעבור מתיאור של צרכן בודד ויצרן בודד לתיאור השוק. והדבר הראשון שאנחנו נרצה לבוא ולראות זה המעבר מעקומות של צרכן בודד למה שאנחנו קוראים עקומת ביקוש מצרפית. עכשיו, אז המילה שאנחנו מציינים בה את עקומת הביקוש של כלל השוק זה עקומה מצרפית, או באנגלית aggregate demand function. אז אנחנו רוצים לבוא ולהסתכל, לחשוב שכל השוק שלנו מורכב משני צרכנים בלבד. רק בשביל הנוחיות, בואו נחשוב עליהם בתור הצרכן התל אביבי והצרכן החיפאי. פשוט רק שיהיה לנו מאוד נוח להסתכל עליהם. וכדי לעשות הבחנה בין הצרכן הבודד לכלל השוק, אני רוצה לעשות הבחנה בין Q, שזו הכמות לצרכן הבודד, ו-Q גדול, שזה תהיה הכמות לכלל הצרכנים. טוב, בואו נסתכל על המקרה שיש לי בשוק שני צרכנים בלבד, תל אביבי וחיפאי, ומה שמעניין אותי, מה כלל הביקוש בשוק. למה חשוב לי לומר שיש שני צרכנים שונים? כי הם שונים בטעמים שלהם. אז בואו נראה איך הם מתנהגים. נהיה טיפה ספציפיים יותר. מה אנחנו יכולים לראות כאן? אנחנו יכולים לראות שהצרכן התל אביבי קיימים מחירים שהוא לא קונה כלום. אז בעצם לא דייקתי, הייתי צריכה לזכור שבהתחלה הוא קונה אפס. עד שהוא מגיע לאיזשהו מחיר, שמי המחיר הזה, ובמחירים נמוכים יותר, הוא מוכן לבוא ולשלם. בואו נחשוב טיפה אפילו יותר מזה. מה זו בעצם עקומת ביקוש? עקומת ביקוש בעצם מראה לנו מה המקסימום שהצרכן מוכן לשלם. יותר מזה הוא לא מוכן לשלם עבור כמות נתונה. כלומר, הוא מוכן לשלם גם פחות. הוא מוכן גם לשלם כאן. אבל המקסימום עבור הכמות הזו, זה לפי מה שהעקומה מראה לנו. אז אנחנו יכולים לראות שבמחירים מאוד מאוד גבוהים, הוא לא יהיה מוכן לקנות, ואפילו אפסילון. זה מדי, יותר מדי יקר עבורו. נא לזכור, לרוב המוצרים יש תחליף. אי אפשר לומר שלמוצרים אין כלל תחליף. אז המוצר הזה יש לו תחליף, הוא לא קונה את זה, הוא קונה מוצר אחר. החיפאי לעומתו, שוב, זה רק פשוט שיהיה לנו נוח להתייחס לשניהם, זו עקומת ביקוש של תל אביבי, וזאת תהיה עקומת ביקוש של חיפאי.
ובואו נניח שהם שני הצרכנים הבודדים בשוק. הקומת הביקוש של חיפאי נראית קצת שונה. גם היא מתחילה במחיר הרבה יותר נמוך, וניתן לראות שגם השיפוע שלה שונה. כשאנחנו באים אל השוק, אנחנו באים בתור יצרן, ואנחנו שואלים את עצמנו, למי נוכל למכור במחיר הגבוה ביותר? אז היצרן, נקודת המבט שלו, הוא היה רוצה למכור במחיר המרבי. השאלה אם יש מי שיקנה במחיר גבוה כל כך. אז נניח שהוא בא והוא אומר, זה המחיר שאני רוצה עבור המוצר. בואו אני אנקה טיפה. את זה אנחנו לא זקוקים עכשיו. אז אנחנו יכולים לראות שבמחיר גבוה כל כך, כמו פי אפס, הכמות המבוקשת, גם על ידי התל אביבי וגם על ידי החיפאי, היא אפס. ולכן ניתן לומר שסך הכל הכמות המבוקשת בשוק היא אפס. אז הנקודה הזו היא נקודה על פני עקומת הביקוש המצרפית. היות והיצרן לא מצליח למכור במחיר גבוה כל כך, הוא מפחית את המחיר. בואו נניח שזה המחיר הבא שהוא מפחית אליו. רק בשביל הסיפור אני אקרא לזה פי שלוש. ניתן לראות שבמחיר פי שלוש הוא מצליח למכור לצרכן התל אביבי, אבל במחיר הזה הצרכן החיפאי עדיין הכמות המבוקש שלו אפס. אז מה סך הכל הביקוש בשוק? סך הכל הביקוש בשוק בעצם זה רק מה שהתל אביבי רוצה לקנות. אז מה שאני צריכה להעתיק כאן זה את הכמות המבוקשת על ידי התל אביבי. שוב, נקודת המבט היא מי יהיה מוכן למכור, לקנות ממני במחיר הזה ורק לא אני אמכור. לו המחיר ירד והייתי מגיעה למחיר כמו פי, אני במיוחד ככה אקפוץ על כמה כדי שתכף נמלא את זה בדרך, לו היינו מגיעים למחיר כמו פי 6, אנחנו יכולים לראות שבמחיר הזה אנחנו צריכים להתחשב גם בכמות המבוקשת על ידי התל אביבי, גם בכמות המבוקשת על ידי החיפאי, כלומר, מה אני צריכה לעשות סכום שלהם, אתם יכולים לראות, זה אפילו יוצא מהלוח במקרה דנן. אבל בואו נניח שזה סוף הלוח. עכשיו אנחנו רוצים לראות איך העקומה נראית ביניהם. ברור לגמרי שבין, בואו נכתוב את זה כאן בתור פי אחד, בין פי אחד לפי בואו נמלא כאן כמה המחירים באמצע, בואו נראה שבין פי 1 לבין פי 4, פי 4 זה אותו מחיר שבמחירים נמוכים יותר הביקוש של החיפאי כבר מתחיל להיות אפקטיבי. אבל במחיר גבוה מפי 4 החיפאי עדיין רוצה 0. אז בין פי 1 לפי 4, מה שחשוב לנו מבחינת השוק, זה רק מה הכמות המבוקש של התל אביבים. אז אני בעצם יכולה לבוא ולהעתיק את הכמויות האלה של התל אביבים בכל התחום הזה. אז זה יהיה פי 1 שלנו, וזה יהיה פי 4. ואני צריכה ממש להעתיק את זה באותו שיפוע וכן הלאה. ומה זה אומר? זה אומר שבתחום המחירים הזה, הצרכן היחיד שהוא משפיע לגבי הכמות המבוקשת, הוא רק מי שמוכן לשלם, זה רק התל אביבי. במחירים נמוכים מפי 4, מה שאנחנו צריכים, לבוא ולחבר את סך הכל הכמויות המבוקשות בשוק. איך אנחנו נסמן את העקומה הזו? אנחנו נסמן אותה בתור סיגמה של D. סיגמה של D תהיה עקומת הביקוש המצרפית. אז שוב, יש לה בעצם שלושה תחומים. התחום שבו כולם קונים 0, אז הכמות המבוקשת 0, אותו תחום שהעתקנו את עקומת הביקוש של התל אביבי, ואותו תחום שהעתקנו את עקומת הביקוש של החיפאי. יש לומר שאת הטכניקה של איך עושים את החיבור, אתם תעברו את זה על זה בתרגיל, אני לא אעבור על זה בשיעור. אז אני אשתמש בזה, אבל אני לא אעבור על זה.
אבל נא לזכור, תמיד להתחיל ולחבר מהמחירים הגבוהים ביותר, וללכת ולרדת במחיר. אז מה, איך עברנו מעקומת ביקוש של צרכן בודד לעקומת ביקוש מצרפית? הלכנו וחיברנו. המעבר הוא חיבור אופקי, כך אנחנו מכנים את זה, של כמויות. דהיינו, בכל מחיר, מה סך הכל הכמות המבוקשת? כלומר, מעקומת ביקוש של צרכן בודד לעולה, ויש לנו הרבה עקומות ביקוש כאלה, לעקומת הביקוש המצרפית, המעבר הוא חיבור אופקי של כמויות, דהיינו בכל מחיר, מה סך הכל הכמות המבוקשת. יש לומר שניתן לראות שככל שיש יותר ויותר צרכנים בשוק, העקומה נעשית יותר ויותר אופקית, היא פחות משופעת. לו היו עוד ועוד מצטרפים, ככל הנראה היינו רואים שהיא יותר ויותר משופעת. שאלה, כן. כן, הקו, השאלה אם אני מציירת את זה בתור קו ישר, זה רק לפשטות. בוודאי שזה לא נכון, אתם תראו בתרגיל. גם חיבור של עקומות שהן קווים ישרים, וגם חיבור של קווים שאינם ישרים. שאלה נוספת? כמו שחיברנו את עקומות הביקוש, אנחנו יכולים עכשיו לבוא ולחבר עקומות היצע. כשאנחנו באים, אז מה אנחנו רוצים למצוא עכשיו? אנחנו רוצים למצוא מה עקומת ההיצע המצרפית. ואנחנו מתחילים מכך שיש לנו את היצרן האחד, יש לנו את היצרן השני, ואנחנו תוהים מה סך הכל הכמות המוצעת בשוק. שוב, נא לשים לב, לא שניהם מתחילים לייצר באותו מחיר. במקרה הזה, כשאנחנו באים כצרכנים אל השוק, מה שמעניין אותנו הוא אצל מי אנחנו יכולים לקנות בזול ביותר. לכן כאן אנחנו מתחילים לסכם או להסתכל מי מוכן למכור לנו הכי בזול. עכשיו, ניתן לראות במחירים מאוד מאוד נמוכים, הכמות המוצעת היא אפס. כשאנחנו באים ומנסים למכור, להציע מחיר מאוד מאוד נמוך עבור המוצרים, שני היצרנים מציעים לנו אפס. אז ברור שאנחנו כאן יכולים להעביר את התחום הזה של האפס. אני אקפוץ על זה קצת מהר. אנחנו יכולים פה לסמן לנו את פי אחד, איזשהו ערך ביניים שיהיה פי שתיים, כאן יהיה את פי שלוש, את אותו מחיר שבו יצרן ב' מתחיל להציע, ואנחנו באופן שרירותי ניקח עוד ערך נוסף, פי ארבע. אז אם אנחנו לוקחים את פי שתיים, אנחנו יכולים לראות שכמויות מוצאות רק על ידי יצרן א', יצרן ב' מציע אפס, ולכן מה שאני צריכה לעשות, אני צריכה להעתיק את הכמות לכאן, לעקומה המצרפית, ובכל התחום בין פי 1 לבין פי 3, מה שבעצם רלוונטי עבורנו זה פשוט להעתיק את הכמויות המיוצרות על ידי יצרן א'. אז זה מה שאני אעשה.
ברגע שהגעתי אל פי שלוש, ניתן לראות שבמחירים גבוהים יותר, גם יצרן ב' מתחיל להציע מוצרים, ואם אני לוקחת למשל מחיר כמו פי ארבע, אני צריכה לחבר את הכמות המוצעת על ידי יצרן א', עם הכמות המוצעת על ידי יצרן ב', וכמובן שהשיפוע שלי משתנה, הוא נעשה מתון יותר. במקרה הזה הוא משתנה רק קצת, אבל בכל זאת, נדגיש את זה. איך נסמן את העקומה הזו? נסמן אותה בתור סיגמה S. אז אנחנו יכולים לסכם שעקומת היצע מצרפית היא חיבור אופקי של עקומות היצע בודדות. חיברנו בכל מחיר את סך הכל הכמויות המוצעות. שאלה עד לכאן? שאלות? ראינו את ההחלטות של היצרנים, ראינו את ההחלטות של הצרכנים. בואו שוב נדגיש שכמו שאמרנו לגבי הצרכנים, שמה שעקומת הביקוש מראה זה מחיר מקסימלי שהם מוכנים לשלם, עקומת ההיצע מראה מחיר מינימלי שבו היצרן מוכן להציע את המוצרים שלו. כלומר, יש כאן איזושהי אסימטריה ביניהם. עכשיו אנחנו רוצים לבוא ולראות מה קורה בסך הכל בשוק. מצד אחד, יש לנו מחירים ובהם מקבלים החלטות, גם צרכנים וגם יצרנים. אז אנחנו מסתכלים במחירים שונים, מה עושים הצרכנים, מה עושים היצרנים. אין כאן התערבות ממשלה. כל אחד מקבל את ההחלטות בהתאם למה שטוב לו. ומה אנחנו רואים? מצד אחד אנחנו רואים את עקומת הביקוש המצרפית, מצד אחר אנחנו רואים את עקומת ההיצע המצרפית. ומה שחשוב לנו, מה יקרה בשוק הזה בסיכום? האם השוק הזה יגיע לאיזשהו שיווי משקל? טוב, ניקח לנו באופן מאוד שרירותי מחיר, נסמן אותו בתור פי אפס, ונראה מה קורה בפי אפס. כל צרכן וצרכן החליט כמה הוא רוצה לצרוך. הנקודה על פני עקומת הביקוש מראה לנו מה הכמות המבוקשת על ידי סך הכל הצרכנים. כך בנינו את העקומה, כי זו עקומה מצרפית. כלומר, סך הכל הצרכנים אומרים לנו, הכמות המבוקשת על ידינו היא QA. נסמן את זה כ-QA. כלומר, מה היא QA? זאתי הכמות המבוקשת במחיר ששווה לפי אפס. לא התערבנו, כל אחד אמר לנו, כל אחד נתן את האינפורמציה של עצמו ואנחנו רק חיברנו את זה. מה התנהגות היצרנים במחיר הזה? אנחנו יכולים ללמוד אותה לפי נקודה B. הם לפי התנהגותם מראים לנו שהכמות המוצעת על ידם היא QB. אז מה היא QB? זו הכמות המוצעת כאשר המחיר הוא פי אפס. האם יש שיווי משקל? לא. למה אנחנו רואים שאין שיווי משקל? כי אנחנו רואים שהכמות המוצעת גדולה מהכמות המבוקשת. זה מצב שאנחנו מכנים אותו עודף היצע. אז ניתן לשאול מה קורה בשוק במקרה הזה. מישהו אומר, המחירים יורדים. נכון, בואו תחשבו מה קורה. היצרנים כבר ייצרו את המוצרים שלהם. אז נניח שאנחנו מדברים על מוצר כמו נעליים, החנויות מלאות נעליים. אבל הצרכנים, בגלל שהמחיר הוא מאוד מאוד גבוה, רוצים לקנות הרבה פחות נעליים. היצרן אומר לעצמו,
אם אני לא אמכור עכשיו את הנעליים, מה אני אעשה איתם בעוד חודש, בעוד חודשיים? אז הוא אומר, עדיף לי להוריד את המחירים, והעיקר שאני אפטר מהסחורה. כלומר, אנחנו נראה לחץ על המחירים לרדת. זה לא התערבות. אף אחד לא אמר ליצרנים מה לעשות. אבל זה השיקולים שלהם של מקסימום רווח. הם המובילים אותם לקבלת ההחלטה הזו. ניקח מחיר אחר, הרבה יותר נמוך. ניקח מחיר כמו פי אחד. אני אקח מחיר טיפה גבוה יותר, שלא נקבל בדיוק את אותן כמויות. שתי נקודות שונות, G ו-F. G נקודה לקומת הביקוש, F נקודה לקומת ההיצע. כלומר, אנחנו יכולים לראות שיש לי איזושהי כמות מבוקשת ויש לי איזושהי כמות מוצעת. מה קורה במקרה הזה? הם קרובים, אבל יש שיווי משקל? לא, יש לנו מצב שאנחנו קוראים לו עודף ביקוש. כלומר, הכמות המבוקשת היא גדולה מהכמות המוצעת. Q של G, שזו הכמות המבוקשת, גדולה מה-QS, שאנחנו את הכמות המוצעת, במקרה הזה נסמן אותה בתור QF. תחשבו, יש איזשהו מופע רוק, נקבע מחיר, הכמות המבוקשת של כרטיסים גדולה מהכמות המוצעת של כרטיסים. מה קורה למחיר? המחירים יעלו. או לפחות אנחנו נראה את אותם ספסרים שמצליחים לעלות המחירים. אז אנחנו יכולים לראות שכאן יש לנו לחץ על המחירים לעלות. האם יש איזושהי נקודת שיווי משקל? כן. נקודת החיתוך, או אני אסמן אותה בתור נקודה E, ואני אסמן אותה בתור P כוכב. בנקודת החיתוך, מה שמתקיים, שהכמות המוצעת שווה לכמות המבוקשת, ואין שום לחץ, לא להורדת מחיר ולא לעליית מחיר. זה שיווי משקל. וניתן אפילו לומר יותר מכך, זה שיווי משקל יציב, כי אם מאיזושהי סיבה המחיר ישתנה מהמחיר הזה, אז כפי שכבר ראינו, נגיד שהמחיר יעלה, יהיו לחצים להורדת מחיר. מאיזושהי סיבה המחיר ירד, אנחנו נראה את הלחצים של עודפי ביקוש לעליית מחיר. אז בלי שום התערבות בשוק, מה שאנחנו נראה, השוק מתכנס לנקודת שיווי משקל. שאלות? כולם עסוקים בכתיבה? זה נורא. טוב, אז הבנו את מושג השיווי משקל. ואנחנו רוצים לבוא ולאפיין את אחד האפיונים של עקומות ביקוש. כי בסך הכל, אחת השאלות שאנחנו הרבה פעמים שואלים את עצמנו, איך ניתן לתאר עקומת ביקוש? המושג הזה זה גמישות הביקוש. טוב, בואו שוב נסתכל על עקומת ביקוש. אם אנחנו נחשוב על זה, מה שאנחנו מאוד מורגלים על ידי המתמטיקאים, לחשוב על גרף במונחים של שיפוע. מאוד חינכו אותנו תמיד לחשוב מה השיפוע של הגרף. הבעיה עם השיפוע, שאם אנחנו נחשוב מה תהיה המשמעות במקרה הזה, מה שאותנו בעצם מעניין, אם נחשוב טוב, הוא dq ל-dp. למה זה מה שמעניין אותו? כי מבחינתנו, להבדיל ממה שמצויר על הגרף הזה, חשוב לנו מה יקרה לכמות עם שינוי המחיר.
אבל בואו נחשוב על הגודל הזה. הגודל הזה מאוד תלוי ביחידת המדידה. למשל, אם אני עושה את כל המדידה שלי בשקלים ובקילוגרמים, אז אני אקבל כאן איזשהו מספר. אבל אם במקום למדוד בקילוגרמים חלקי שקלים, אני אמדוד בטונות חלקי שקלים, ברור שמדדתי בדיוק אותו דבר, אבל קיבלתי תוצאה מספרית לגמרי שונה. כלומר, במקרה הזה, לבוא ולמדוד על ידי שיפוע, זה לא רעיון כל כך טוב. סיבה נוספת שזה לא רעיון טוב, שהמושג האלטרנטיבי שאני אציג פה, כפי שאנחנו נראה, יש לו יתרונות מבחינה זו שהוא מלמד אותנו הרבה מאוד על עקומת הביקוש. והמושג האלטרנטיבי זה מה שאנחנו מכנים גמישות הביקוש. אז אנחנו נגדיר מושג ונאמר שגמישות הביקוש זה אחוז השינוי בכמות חלקי אחוז השינוי במחיר. עכשיו, אני אסמן את זה ב-E, ואני אסמן את זה בערך מוחלט. בואו נראה כל אחד למה. על ידי זה שאני מודד את אחוז שינוי בכמות, זה דבר חסר יחידות. משום שיש לי דלטה Q חלקי Q כפול 100, אז יש לי טונות חלקי טונות, חסר יחידות. לחלק לדלטה P חלקי P כפול 100, בין אם זה שקלים חלקי שקלים או דולרים חלקי דולרים, יש לי בדיוק את אותו דבר. אז מה שקיבלתי הוא משהו חסר יחידות, וזה בהחלט יתרון. כלומר, הוא לא רגיש לשינויים ביחידת המדידה. ולמה אני כותבת את זה עם ערך מוחלט? בגלל שצריך לזכור שעקומת ביקוש באופן כללי היא שלילית. למה היא שלילית? ככל שהמחיר נמוך יותר, הכמות עולה. כלומר, יש לי פה מינוס ופה פלוס. אז אנחנו לא רוצים להתעסק עם המינוס פלוס, לכן אנחנו אומרים, אנחנו נגדיר את גמישות הביקוש בתור ערך המוחלט של אחוז השינוי בכמות חלקי אחוז השינוי במחיר. מה היתרון של ההגדרה? בואו נראה. אנחנו יכולים להראות שקיים קשר בין הפדיון, תכף אני אסביר מה זה, לבין גמישות הביקוש, וזה הופך היתרון המאוד גדול של ההגדרה הזו. אז מה שאני רוצה ראשית כל להגדיר זה פדיון. פדיון או total revenue, או כרגיל, צריך לזכור איך מסמנים באנגלית כדי לדעת האותיות, TR, זה שווה ל-P כפול Q. תחשבו שאנחנו יצרן, אנחנו מוכרים במחיר נתון, זהו המחיר שבו אנחנו מוכרים, ה-P0 שלנו, ולפי עקומת הביקוש, מה תהיה הכמות המבוקשת? הכמות המבוקשת תהיה Q0. אז המכפלה שאנחנו יכולים למדוד אותה בעזרת השטח, תראה לי מה סך הכל הפדיון. אז סך הכל הפדיון זה מחיר כפול כמות. נא לשים לב, כאן יש לי את המחיר על ציר ה-Y. על ציר ה-X יש לי את הכמות, אז מחיר כפול כמות זה נותן לי שטח. מה שמעניין אותנו הוא מה השינוי בפדיון כתוצאה משינוי הכמות. בואו נראה, בהתחלה נבין את זה אינטואיטיבית, ואני חוששת שרק ביום רביעי נסיים עם זה.
בואו נחשוב שבמצב הראשוני זה המחיר פי 0 וזהו Q0, ואני רוצה להפחית את המחיר כדי למכור יותר. אנחנו יכולים לראות שכתוצאה מכך שהפחדתי את המחיר, באמת מכרתי כמות הרבה יותר גדולה, ואם נראה מה קרה לפדיון, במצב הראשוני, הפדיון שלי הוא 1 ועוד 2, סכום המלבנים 1 ועוד 2. במצב החדש, הפדיון שלי הוא 2 ועוד 3. כלומר, אנחנו יכולים לראות שהשינוי בפדיון שווה ל-3 פחות 1. כי בואו נחשוב רגע מה קרה כאן. הפחתתי את המחיר, את כל היחידות הקודמות שקודם מכרתי אותן במחיר פי 0, עכשיו אני מוכרת אותן בפי 1. אז כל יחידה ויחידה אני מוכרת במחיר נמוך יותר. אז הפסדתי את כל השטח הזה. אבל כתוצאה מכך שהפחתתי את המחיר, אני מוכרת עכשיו הרבה יותר יחידות. כל היחידות הנוספות האלה, כמובן זה תוספת לפדיון. אז לפחות במקרה הזה נדמה, לפחות גרפית, שהפרש בין 3 ל-1, שזה תוספת הפדיון, היא חיובית. בואו ניקח מקרה אחר. קצת הגזמתי, אבל זה בכל זאת רק בגרפיקה. המצב הראשוני זהו פי 0 וזהו Q0, וסך הכל הפדיון שלי 1 ועוד 2. המצב החדש, המחיר ירד, תראו איזה ירידה דרסטית במחיר, ולמרות זה הכמות כמעט ולא השתנתה. מה הפדיון החדש? 2 ועוד 3. מה קרה לפדיון עם ירידת המחיר ועליית הכמות? 3 פחות 1, ירידה במחיר. ירידה בפדיון. אז מה שאנחנו ננסה לראות ביום רביעי, איך בעזרת הגמישות אנחנו יכולים לבוא ולצפות מה יהיה הערך הזה, מה השינוי בפדיון כתוצאה משינוי בכמות. האם הוא גדול מ-0 או קטן מ-0 או שווה ל-0. ואנחנו נקשור את זה אל גמישות הביקוש. שוב האסיסטנטים.